Schafft es jetzt auch weiter, oder? ביאנתי אותנו בוכים. בוכים יחד הרבה לפני שאתה הסתובך. אם לפני חודש היית אומר לי שאני איתך על המטוס בדרך לפאקינג מקסיקו, הייתי צורחת משהו. עכשיו עצוב לי. עזבת, נכון. מה? עזבת לגלות שזה לא הייתי אני אצל יאניס, נכון? לא. הייתי הרי הסתכלת עליי כשנכנסת. כי חשבתי שהשגת את הכסף שלנו בחבר. חשבת שהלכתי ותקעתי בנתן המוות, והתלהבת מזה גם. אז... זה לא מקום וזה לא זמן. זה לא היה כסף. הסתכלת עליי אחרת, את הלחיש בעיניים. אני לא מבינה מאיפה אתה מביא את זה, בשביל מה זה טוב גם, אני לא מבינה. זה מה שהיית רוצה שאני אהיה, נכון? זה מה שמגניב אותך. לא. לא, אסי, ממש לא. פאק שיט. זה אתה שמור חזר, נכון? לא יודעת מה להגיד לך, אסי. אני אוהבת אותך, אבל אני לא יודעת איך להיות מישהי אחרת. זאת מי שאני. רוצה שנפריד כוחות? זה מה שאתה רוצה? תגידי לי שהאופציה הזאת לא עברה לך בראש. זה מה שאתה מרגיש. אז כן, אני מבינה למה. This that put the kiss to bed.